מצלם את זה, מצלם, אני מצלם את זה. אני רציתי להוריד. אני מצלם, לא, אל תוריד, אל תוריד. זה בווידאו. אני לא מאמין. איזה קטע, איזה קטע. זה היום ביוטיוב. היום זה ביוטיוב. התינוקת בשוק. את מתבקשת את זה? ג'ונה, עזבי אותו. וואי, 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 איזה קטע, אני לא מאמין. זה מתחיל להיות מוגזם, תגידי נוריד. אל תדאג שזה יהיה מוגזם, אתה תרגיש. וואי, זה הולך להיות סרט. תקרב, תן לה קלוז-אפ על הראש איתה. עשיתי. רגע, מה השעה? יופי, 2:30, כאילו, 2:30 גיליתי צריכה לעשות קקי, אז שימי אותה על הראש. אני לא מאמין איזה קטע זה. אוי, אתה יודע מה זאתי עשתה הלבנה עכשיו?